יעקב אטרקצ'י, מנכ"ל ובעלים חברת האורה ישראל, חברה להתחדשות עירונית, מהמובילות במשק, צהריים טובים. צהריים טובים. קודם כל נתחיל בברכות, רק אתמול זכיתם בפרס מצוינות עסקית בתחום פינוי בינוי, בטקס המכובד דאנס 100 של חברת דאנס אנד ברדסטריט, מזל טוב. תודה רבה. בחרתם תחום לא פשוט. אני מאוד אוהב את התחום הזה, החיבור עם האנשים, הקשר עם האנשים, השותפות עם האנשים, הרבה סיפוק. בעיניי זה פרויקטים לא רק כלכליים, חברתיים, סוציולוגיים, ובעיניי אפילו ציונות יש בזה. רק בשנים האחרונות תחום ההתחדשות העירונית שגשג ופרח, ופתאום קצת מזפידים את תוכנית תמ"א 38. איך החברה שלכם חווה את זה? קודם כל בצדק. אנחנו תמיד ראינו את תמ"א 38 כפתרון לא טוב. תמ"א 38 צריך לעשות אולי במקומות שאי אפשר לעשות התחדשות עירונית על דרך של פינוי-בינוי. שעושים התחדשות עירונית במרכזי ערים של שכונות גדולות, עושים שכונה ישנה, בונים תשתיות חדשות, מבני ציבור חדשים, פארק רחב, כי אפשר להגביה את הבניינים, ליצור חוויית מגורים שלמה, טוב לדיירים הוותיקים, טוב לחדשים, טוב לרשות המקומית, טוב לכולנו. מה אתם עושים באמת כדי לשמור וליצור קהילה מגוונת ישנה וחדשה? אני מאוד מאמין באינטגרציה. אנחנו מאוד אוהבים את האנשים. אני חושב שאסור לעשות פרויקטים אליטיסטיים. אנחנו מאוד אוהבים את האנשים הוותיקים, בעלי הדירות, שאנחנו רואים בהם שותפי אמת שלנו. לצד זה, האנשים החדשים שמצטרפים, זוגות צעירים בתוך העיר, משפרי דיור מתוך העיר, אנשים שבאים גם מבחוץ, יוצרים קהילה. זה היופי של מדינת ישראל. ליזמים הצעירים שבתחילת הדרך, אולי תגלה קצת מה סוד ההצלחה? להיות בן אדם קודם כל, להרגיש שהדיירים הם שותפי אמת שלך. אני שונא שאני שומע שאומרים על הדיירים מפונים, סרבנים, כל מיני מילות גנאי, זה שקר. הדיירים רוצים בתהליך הזה, הם צריכים לקבל חיזוק, אמונה, שותפות, הסבר, אני חושב שהם בעניין. לכו על זה, תדברו עם אנשים, תרגישו, תהיו בני אדם, שאנשים יאמינו לכם, רק ככה זה הצלחה של התחדשות עירונית בעיניי. תודה, כן ירבו יזמים כמוך. תודה רבה לך. תודה רבה.